wonderful אנשים, מה קורה? את שוב פעם אני... מיכל. מה אנחנו מצלמים? סרטון שאני מדלג לך את הלוקים. נכון! היום אני הולכת לעשות סרטון שראיתי מלא אנשים עושים, שזה בעצם בעלי מדרג לי את הבגדים. עכשיו אין לי בעל. ומה אני? בעלי לעתיד. נו, אבל כרגע אתה חבר שלי. אז בעלי לעתיד מדרג לי את הלוקים. הם יחשבו שהצעת לי או משהו כזה. הם יכולים לחשוב משהו בעלי. אני לא אעשה פה קליק בייט. יש לך ריס? זה מחזיר אותנו לסרטון הראשון שצילמנו ביחד. אומייגאד, נכון. יש לך ריס? רגע, אוקיי. את חותכת את זה אחר כך? לא, יש לך עוד ריס. וואי, יש לך מלא ריסים, מה זה? אם עדיין לא ראיתם את הסרטון הזה, זה טאג הבויפרנד. קישור בתיבת פנדה למטה. עכשיו אתה נראה טוב. אתה תמיד נראה טוב. בטח שאני נראה טוב, כי אנחנו יושבים עם המרץ החדש שלך. של בני, המרץ הכי יפה במדינת ישראל. תמשיך לפרגן לי. גוצ'י, תתחילו לפחד, אני ברצינות. חפשו לי חבר יותר טוב מזה. חפשו קישור לקנייה בתיבת מידע למטה. תודה רבה. אז כל הבגדים שהיום אני הולכת להראות לניקיטה, אלו בגדים שאני בעצמי עדיין לא מדדתי. ניקיטה, יש מצב שאתה פייקת עכשיו? סליחה, זה לא שמשעמם לי. מי שלא יודע, ניקיטה לא כזה אף על הסטייל שלי. אה, זה קורה, קורה, כן. אז יש לי הרגשה שהדירוגים יהיו מאוד נמוכים. לא בהכרח. זה הולך להיות מ-1 עד 10. בואו נתחיל! הוא להתחלף. להתחפש. להתלבש. מה זה להתחפש? אתם רואים איך הוא ירד עליי? חצוף. אגב, שכחתי לומר, אני יודעת שאולי חלק מכם ישאלו אותי, כל הבגדים הם מאתר זאפול. האמת שהם שלחו לי אותם לסקירה, ואז הם הפסיקו לשלוח לארץ, אז לא הבנתי את ההיגיון שלהם, אבל לא משנה, בואו נמשיך בסרטון. הלוק הראשון! וואו, יו, זה עכשיו ממש טרנדי. נכון, זה סט של טיידיי. וואי, האמת שאני ממש אוהבת אותו. הרבה חברות עשו ככה עם פרפרים ועם הכחול. זה פיג'מה אבל, או זה משהו שהולכים לזה? איתו החוצה. אני חושבת שאני אצא עם זה החוצה, למה לא? כן, עם אקססוריז נכונים זה יכול להיות גם לצאת. וואו, מי זה הסטייליסט הזה? כמה אתה מדרג את הלוק? זה בינתיים 7. 7? מה, אתה רציני? 7 זה כאילו, אתה אומר לי שזה מכוער. לא, 7 זה אומר שזה לא פצצה, אבל גם לא מכוער. מכוער זה 3. אני הייתי מדרגת את זה 9. אבל איך אני אדרג את זה 9? מה יהיה 10? מה יהיה 8? מה יהיה 7? מה, הכל יהיה 9? טוב, בסדר. לא, חבר'ה, אני מחליט היום, זה 7. כמה אתם הייתם מדרגים את כל הלוקים? תרשמו בתיבת מדלם... מה אמרתי? איפה? בתיבת מידע? איך הם הרשימו שם? בתגובות. יאללה, לוק שני! ייי! טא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 ט
הוא מאוד נחמד. אני לא יודעת. הוא דווקא יפה. לא יודע, להגיד לך את האמת, זה גם 7 לדעתי. אז אני הייתי נותנת ללוק הזה 6. האמת, כשראיתי את הבגדים, אמרתי, וואו, זה הולך להיות 8.5. ואז כאילו לבשתי את זה עליי ואמרתי, אוקיי, הג'קט מהמם, הוא לא מתאים למכנסיים. לדעתי פשוט הסטייל של המכנס, הוא לא בסטייל של חולצה, וזאת הבעיה. אני אומרת לכם, סטייליסט אש מגיל 6. כשזה בלי זה יותר יפה? לא. נכון? זה נראה יותר מאפן. בלי יותר מאפן. אני אתן לזה 6.5, בסדר. נסכים איתך קצת, נוריד טיפה. הוא אוהב כל הזמן להוריד אותי, אני אומרת לכם. לוק הבא. האמת שזה נראה רע. למה? זה נראה כמו תחפושת. זה קצת נראה כמו תחפושת, הבגדים בנפרד, אני אוהב אותם, לא אני סיום. לא אוהב את השילוב עצמו. כן, אני אוריד את הג'קט, אהבתי את זה ככה. כן, ג'ינס יפה, אני פחות בקטע של ג'ינס רחב מלמטה. אני מנסה להראות להם את הפרפרים, רגע. רק לא ליפול. אתם רואים את הפרפרים? אני די בטוח שהם ראו אותם גם מקודם, אבל בסדר, הקרקס גם מתאים פה, תודה. קיצר, מה אתה אומר על הלוק בלי הג'קט? וואלה, 8. נכון, זה מגניב, זה רחוב כזה. קישור לטיק טוק בתיבת מידע. והלוק הרביעי בדרך. טאנטאדאם! די בייסיק. לא נעלבתי. לא אמרתי שזה רע. פשוט אין פה יותר מדי דברים. הלוק הזה הולך להיות 8. הכל אצלך 8? לא, לא הכל. הוא פשוט, לדעתי, וזה לא בקטע רע, אלא בקטע טוב, הוא
לא מאמיס. יודעת מה? אפילו זה 9. זה 9 למה? כי הוא יותר פשוט מהקודמים, וזה דווקא טוב. הדעה שלכם יותר חשובה. מה, אני צריכה לדעת אם אחרי זה לצאת עם הלוקים האלה מהבית? לאן את רוצה לצאת? עם כל הכבוד, אני לא סומכת על הדעה שלך, אני סומכת על הדעה שלך. לאן את הולכת לצאת עכשיו? עוד שנייה הסגר חדש, מה? ברור שאני לא אצא עם זה לשום מקום, אבל גם לקנות אוכל בסופר, גם. למה שאני לא אפציץ עם איזה לוק יפה? כן, קפטן! טן, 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 טן. זה לוק של סטאר. למה זה לוק של סטאר? בגלל הג'קט. ג'קט בצבע... אני אגיד חום, כי את תגידי חום, אבל זה כתום. מה? זה חום, אימאלה. תקשיב, אתה חייב את המשקפיים שלי. תגידו אם זה חום או כתום, אתה באמת רואה כתום? תסתכלי פשוט, תסתכלי בבקשה אפילו במצלמה. לא, זה חום. אפילו במצלמה. אני אומר לך, זה חום. זה ג'ינג'י כזה. זה חום. זה ג'ינג'י וג'ינג'י זה כתום. אני פחות אוהב את האהבה שלך לג'ינסים רחבים למטה, לדעתי זה פחות מתאים לך. בגלל שאני נמוכה זה מנמיך אותי, אבל אני עדיין ממש אוהבת את זה. הבעיה שזה ארוך עליי מדי, אני מטטה את הרצפה. אפילו, את יודעת מה, הייתי אומר 10, אבל בגלל המכנס אני אגיד 9. 9 זה מעולה, אני לא מבינה על מה אתה בוכה. אני חושב שזה ככה וככה וזה וזה. 9. זה כמו לקבל 99 במבחן. זהו, מה? רצית את הדעה שלי, זהו, בבקשה, למה אני מתלוננת? יאללה, לוק הבא! מה אתה אומר? החולצה לא. תקשיבו. חולצה פשוט לא. החולצה זה פשוט הדבר הכי לא בעולם. זה יכול להיות יפה אם זה היה גדול עליי יותר. למזלי, הג'קט הציל את כל הלוק הזה. אני לא מבין איך ג'קט קשור למכנס קצר. אוקיי. לדעתי זה הלוק הכי לא מוצלח עד עכשיו. וזה 6. 6? אני הייתי בטוחה שתדרג אותו 9.5. אני מפחדת על הלוק הבא. הפסקת פרסומות, אז לפני שנמשיך בסרטון, אני אשמח שאם אתם נהנים מהסרטונים שלי, אתם מוזמנים להירשם לערוץ ולהפעיל את הפעמון כדי לקבל התראה כל פעם כשעולה ולוג סרטון חדש. אני רגילה כבר בגלל הערוץ ולוגים שלי, קישור בתיבת מידע למטה. אני אשמח שתפרגנו בלייק לסרטון, זה בחינם לגמרי, ואם הגעתם עד לכאן, תגיבו, תתחדשי כפרה. אוקיי, בוא נמשיך. טוב מיכל, זה הלוק האחרון, ההזדמנות האחרונה שלך להגיע ל-10. וואלה, חייב להגיד, בתור פיג'אמה זה 10. בתור לא פיג'אמה? לא פיג'אמה, 6. אולי ננסה לשפר את הלוק? אולי. מה אתה אומר על החולצה הזאת? זאת חולצה יפה. חולצה, באמת 10 מתוך 10. בוטום זה פיג'אמה. מה אתה אומר על החולצה הזאת? לא. למה לא? היא לא מיוחדת. כמה אתה מדרג אותה? 7. כמה אתה מדרג את החולצה הזאת? היא כן נראית נחמד, בגדול הפרינט מעניין. לדעתי היא יותר יפה מהקודמת, 8. סיימנו עם החולצה האחרונה. חולצה יפה, לדעתי זה גם הסטייל שלך פחות או יותר. זאת חולצה של 9. וואלה? לדעתי, החולצה הכי יפה שהייתה היום, זאת. אז אני יודעת שאני לא סטייליסטית בשום צורה, אבל מעניין אותי לשמוע איזה לוק אתם הכי אהבתם ואיזה לוק אתם הכי פחות אהבתם. אז אנחנו מקווים שנהניתם מהסרטון, ואני אשים לכם קישור בתיבת מידע למטה לערוץ של ניקיטה, לכו תפרגנו לו, כמו שהוא אוהב לפרגן לי. שיהיה לכם יום נפלא, ביי יוש! ולייקים, שימו לייקים. זהו. So.